בוקר טוב, ולוגטובר יום שלישי. ולוגטובר יום שלישי שמח. אני ממש עכשיו נכנסתי במפתן הדלת. השעה 8:30. וקפצתי כבר את כולם לעמדות שלהם. ובדרך עברתי וקניתי קצת פירות. תמיד החלטתי לקפוץ ולקנות רק מנגו. אבל בסופו של דבר זה הפך למנגו, בננה, רימון וקלמנטינה. ואז תכננתי לקפוץ לקופיקס בשביל לקנות חלב, כי זה כזה על הדרך. ואז זה הפך לחלב, חומוס, קי, קוטג'. כן, זהו. וקניתי ביצים. 30 ביצים, כי עוד מעט אנחנו נהיה בסוף שבוע ארוך, ולמרות שיש לי 7 ביצים, אבל עדיין כאילו זה לא באמת מספיק לשום דבר אצלנו בבית. אז זו קנייה שלי, זה תחילת היום שלי. עדיין לא אכלתי, עדיין לא עשיתי כלום ושום דבר, אבל תכף אנחנו נשים את כל המצרכים במקום. ולא יודעת למה בא לי היום ביצה, איך קוראים לזה? נו, מוצקה? איך קוראים לזה? כן, הבנתם אותי בקיצור. לא יודעת למה בא לי ביצה כזאת, אף פעם לא בא לי ביצה כזאת. והיום כן. אז כן, זהו, אנחנו עכשיו נשים את כל הדברים. היי, אני פה, סליחה, אני פשוט חצי איתכם, חצי מפזרת מצרכים. אני תכף אסדר את כל המצרכים, אני אשים אותם במקום, אני אכין לארוחת בוקר, אני אראה מה קורה עם הוולוג שלי, כי אני צריכה לרנדר אותו. אני כאילו במצב יחסית סבבה היום, למה אני לא מפוקסת? אני במצב יחסית סבבה היום מבחינת הוולוג, אז תכף אנחנו נראה מה קורה. טוב, תקשיבו איזה קטע. זוכרות סיפרתי לכם שהיה לי ארדיסק חדש שלא עבד, אז היום אמרתי אני פותחת אותו, כאילו אני לוקחת, אני מנסה, אם לא אני מפרמטת אותו וביי. אבל קודם כל הוא עובד. תקשיבו מה עשיתי. הוא היה פה בפנים בתוך הקופסה הזאת, אני פשוט הוצאתי אותו. רגע, אני אראה לכם. פשוט הדבר היחיד שעשיתי זה הוצאתי את הארדיסק מהקופסה וזה עובד. אני מצליחה לפתוח אותו, אני מצליחה לפתוח תיקיות, אני מצליחה להפעיל סרטונים, אני כאילו אין שמחה ממני. תקשיבו, ארדיסק חדש. אני חושבת שאני אנסה להחזיר את השלד לבפנים, כי יכול להיות שמשהו שם זז ומשהו שם התנתק ומשהו שם כזה לא היה כמו שצריך. אז אני באמת אנסה להחזיר אותו עכשיו לקופסה, וכרגע הוא עובד. וואי, אתם לא מבינות איזה שמחה אני. יש לי שם כל כך הרבה דברים שאני צריכה, והייתי נורא מתבאסת אם זה היה נאבד, כאילו אם הייתי עושה לזה פורמט. אז יש! One eternity later. אין, לא הולך לי אם לעלות סרטונים בשתיים. כאילו עכשיו 2:45 והאינטרנט שלי כנראה היום ממש ממש איתי, כי יש עוד איזה חצי שעה לפחות עד שזה יסיים לעשות את האפלודינג. אני חושבת שאנחנו נעביר את שעת העלה הקבועה שלנו ל-3 או משהו, כי אני פשוט לא מצליחה כאילו להעלות את זה ב-2. אני לא יודעת, כאילו כל פעם משהו חדש נדפק, באמת. כל פעם יש איזשהו משהו. מישהו עשה לי ג'ינקס טכנולוגי, טכני, כי כל דבר מתחיל להישבר אצלי פה. הארדיסק, עד שזה עולה, האינטרנט, כאילו, אז כן. בוא נגיד ככה, זה בין 2-3 כזה. טוב, השעה... הסיבה שאני כל הזמן מסתכלת לכיוון הזה ואז אני חושבת על השעה למרות שהיא מולי, זה כי השעה שיש לי על המיקרוגל, קוסטה כל הזמן מכוון את זה איזה רבע שעה קדימה כדי
הוא יראה שתשעה בבוקר וילחץ ויצא יותר מוקדם, ואז כאילו זה תהיה השעה שהיא נורמלית, כי השעון מאחר או מתקדם או מה שזה לא יהיה. אז אני תמיד כאילו מתבלבלת, כי עכשיו במיקרוגל זה 3.46. יש לי פה משהו? לא. 3.46 ותכלס השעה 3.5. אז אני כל הזמן מסתכלת ומנסה לחשוב, כאילו להיזכר בכמה זמן הוא מאחר. אז אני הולכת עכשיו לאסוף את נעמי. אני ראיתי היום את כל מיני כיסאות לגבי מה שהמלצתם לי, כאילו הכיסאות בטיחות לילדים, ונראה לי שאני נסגרת על צ'יקו נקסט פיט, קרוספיט, משהו כזה, אתם כתבתם לי. נראה לי אני נסגרת על זה. אני אשמח לדעת מי שהמליצה לי, האם היא מושיבה את הילד עם הפנים לנסיעה, או עדיין היא מסובבת את זה, ובין כמה הילד. כי אני יודעת שחברה שלי, הילד שלה באזור גיל שנה, ויש לו את הקרוספיט הזה, כאילו של צ'יקו, אבל היא עדיין היא מסובבת אותו נגד כבוד הנסיעה, כמו שנעמי עכשיו עם הסלקל. אז אני אשמח לדעת איך זה קורה אצלכם, ובאופן כללי, כאילו, לא רק למי שיש את הצ'יקו. אז זהו, אני עכשיו מחפשת, הנה, התיק שלי. וזהו, אני לא יודעת מתי אני אקנה אותו, אולי אני אקנה אותו. כאילו, רציתי תכלס היום לנסוע, אבל לא יודעת אם אני אספיק. זה כמו אתמול עם הקופסה. אבל לא, היום אני בטוח אני לא אעשה לקנות אותו, אבל יכול להיות שבסוף שבוע, בתחילת שבוע הבא אני אסע לקנות את הכיסא, אז נראה. איזה כיף, אז מחר אנחנו בחופש, חופש סוכות, גם אתם בחופש, רוב הסיכויים, וגם קוסטה בבית, אז הולך להיות ממש כיף. אנחנו לא תכננו יותר מדי מה אנחנו הולכים לעשות, אבל בסופה שרוך כזה מיום רביעי, אז בטוח נעשה משהו נחמד, אנחנו עדיין לא יודעים מה. אני חושבת שקוסטה נוסע מחר לנגן. הוא מנגן עם איזושהי מין להקה כזאת ש... כאילו מנגנים ברחוב כזה, וכל הכסף שמביאים להם, אז הוא הולך לתרומה או משהו כזה. זה כאילו זה לא משהו שלו, זה פשוט כמה חבר'ה הזמינו אותו כזה, הזמינו אותו לנגן איתם. אז זה כנראה מה שהוא יעשה מחר. אמא של קוסטה התקשרה אליי והיא רוצה לבוא באזור אולי 4:30 כזה, לצאת עם נעמי קצת לטייל בחוץ. ואני ממש אוהבת את החולצה הזאת, אני חושבת ש... אני כבר לא זוכרת, כאילו שתבינו איזה זיכרון של ציפור יש לי. אני חושבת שהראיתי לכם אותה בהול שעשיתי של אורבניקה, מנגו ו-Forever 21, ועכשיו כשאמרתי אורבניקה נראה לי שזה משם, אני די בטוחה. אז מי שראתה במקרה את ההול הזה, אתם יכולות לרשום לי למטה אם זה באמת החולצה משם, כזאת היא מפוספסת, מי שראתה את ההול, כי אני כבר לא זוכרת, אני די בטוחה. פשוט כאילו, היא הייתה בארון שלי, אבל כזה מאחורה, ואיכשהו היום כזה פשפשתי, ואני פתאום שולפת אותה, ואני ממש ממש אוהבת אותה, כי כזאת היא קצת אוברסייזד, ואני שם אותה סתם עם ג'ינס קצר, כאילו, הכי נונשלנט שיש, אבל היא כזאת נוחה וכלילה ועברית, ואני ממש אוהבת אותה. אני אראה לכם יותר מאוחר, כשאני אצא מאוטו, אני אראה לכם איך היא יושבת. היא מה זה נוחה, ופתאום כזה נזכרתי בה. כאילו פתאום שלפתי אותה מהארון, אחרי שלא יודעת כמה זמן לא שמתי אותה. זה קורה לכם, נכון? זה קורה לי המון, שאני פתאום נזכרת באיזשהו בגד שיש לי. אז זהו, אני כבר תכף אגיע, אני אסוף את נעמי, אנחנו ניסע הביתה, או שאולי אני אסוף את טיפ של קוסטה על הדרך, אם היא כבר סיימה את הסידורים שלה. וזהו בינתיים. תקשיבו איזה חמודה נעמי, אני נכנסת לגן, היא כבר פה אצלי באוטו. אני נכנסת לגן עכשיו, הרבה ילדים נמצאים בחדר מסוים, ואני, כאילו היא לא קלטה אותי ואני קלטתי אותה, וצילמתי את זה. אני מצטערת שאני לא אוכל להראות לכם את זה, כי צילמתי את זה ויש עוד ילדים ואני רוצה לשמור על הפרטיות שלהם, בגלל זה אני לא אפרסם את זה ככה. אבל נכון, אתמול לימדתי אותה להכניס צעצועים לקופסה, אז הגננת עומדת עם קופסה, נעמי לוקחת צעצוע, מכניסה. עכשיו כל צעצוע זה ריצ'ואל חדש. לוקחת צעצוע, מכניסה לתוך הקופסה, מוחאת לעצמה כפיים. לוקחת צעצוע, מכניסה לקופסה, מוחאת לעצמה כפיים. וכולם נקראים שם, כאילו, הגננות עפות שם, הגננות שלולית, כאילו, אחת אחת שם, זה מה זה מצחיק.
ויש לי את זה, שלחתי את זה בקבוצה המשפחתית. מה זה מצחיק, כאילו נקראתי ממש, זה היה ממש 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 מצחיק. להבדיל מאתמול, שממש לא היה לי כוח לנסוע לקנות קופסה, אז היום אני דווקא איכשהו מאוד פרודוקטיבית, ולמרות שלפני שיצאתי מהבית אמרתי לכם שרוב הסיכויים שאני לא אקנה את הצ'יקו הזה, אז נראה לי שאני בדרך לשם. כאילו, עשיתי ככה, התקשרתי לאמא של קוסטה, ואני חושבת ש... מה זה אני חושבת ש... אני כבר בדרך לשם. אני בדרך לאסוף אותם, אותה ואת אחותה, כאילו את דודה של קוסטה, וכולנו ניסע ו... כאילו הן אוהבות כזה להסתובב וזה בחנויות, וכבר, אם אני כבר נוסעת לקנות, אז כאילו אמרתי למה שאני לא אקח אותם גם, אתם יודעות. גם להם זה נחמד לפעמים לצאת, לראות זה, כי הם בלי אוטו. אז ככה, אני באמת, באמת בכיף. אז עכשיו אני בדרך אליהם, אני אסוף אותם, אנחנו ככל הנראה, אם יהיה במלאי, למרות שהתקשרתי אליה, וזה קטע ממש כאילו... ממש מפגר, כאילו אני נתקלתי בזה כבר, אבל אני מבינה מאיפה זה נובע, אבל זה עדיין מעצבן, כאילו אני מתקשרת לחנות שבה רציתי לקנות את הצ'יקו, אז אני אומרת לה, היי, מה קורה, יש לכם, אתם כאילו מחזיקים דגם כזה וכזה? אז אמרת לי, כן, אני כזה, אוקיי, סבבה, כמה עולה? אני מצטערת, אני לא יכולה להגיד לך מחירים בטלפון. את יכולה אבל לראות באתר שלנו, באתר שלך יש מחירים. אז מה זה משנה? אני גם ככה יכולה להיכנס לאתר שלך ולראות את המחירים. אז מה זה משנה? פשוט תגידי לי בטלפון, מה ההבדל? כאילו יותר מהר, זה לא שהמידע הזה לא קיים. אני מבינה שזה כאילו בגלל שיש לך הרבה מתחרים בתחום הזה של התינוקות וכל הבלה בלה בלה הזה, אבל עדיין, כאילו, בסדר. אז תהיו יותר, במקום לשמור את המחירים, אז פשוט תוזילו את המחירים שלכם, או שתהיו יותר customer friendly, ואז באמת... תנו שירות טוב ואז יבואו אליכם. נראה לי כזה 1980 לשמור מחירים בשושו, כאילו, לא משנה. אני עדיין משתעלת, ממש מעצבן אותי. זה חוזר לי בלילה, כאילו כשאני הולכת... מה את אומרת? גם לך? בלילה כשאני כבר הולכת לישון וכאילו אני שוכבת במאונח, אז זה כאילו זה בא לי יותר, אני לא יודעת למה, ועכשיו כשאני מדברת הרבה אז זה גם בא לי. Oh my god, אני חשבתי שאיבדתי את המצלמה הזאת, אני לא יודעת למה, אבל שמתי אותה בתיק של נעמי ולא בתיק שלי, ואז אני פותחת את התיק שלי ואני כזה... ואני כבר רואה סרטים, אני רואה כאילו, אני כבר מדמיינת לעצמי סיטואציות שאני צריכה לחזור למקום הזה שהייתי בו ולקחת את המצלמה ולחפש אותה ו... Oh my god, איזה מזל שמצאתי אותה. טוב, אז אני עכשיו זריז מעדכנת אתכם, כי אנחנו חזרנו הביתה. אני פשוט לא צילמתי כאילו שם ובאוטו, כי האמא של קוסטה לא כל כך אוהבת להצטלם, וגם אחותה, אז אני שומרת על הפרטיות שלהם. אבל קניתי לה את הצ'יקו, שאני לא זוכרת קוראים לזה, נקסט פיט נראה לי ככה קוראים לזה. זה ממש סבבה. זה גדול כזה ומרווח, וחיברנו את זה, והיא כבר נסעה. היא נסעה בכיסא הבטיחות הזה הביתה. היה לה מצב רוח, לא משהו, את האמת, כשהיא הייתה שם, הייתה ממש נידי וממש בכתה, שזה נורא מוזר, כי היא אף פעם לא כזאת, אתם יודעות. אבל חזרנו הביתה, ו... כמו שאתם רואות, כבר הספקתי להכיל אותה. אז בדיוק עכשיו, הם הלכו כולם ביחד לטייל, בחוץ, אז זה נתן לי קצת זמן לארגן פה את הדברים, ואני זוכרת ש... אמרתי שאני אראה לכם את החולצה, פתאום עכשיו נזכרתי שהייתי באוטו, אז רגע, אולי אני אעשה את זה קצת אחרת, רגע. אז זו החולצה, ויש פה פח, אתם לא טועות במה שאתם רואות, אני פשוט מרימה אותו, כי אחרת נעמי מתחילה לבדוק בדיוק מה יש בפח, וזה קצת מעצבן, וקצת מסריח גם, אז אני פשוט מרימה אותו כל הזמן לגובה, לא משנה. Anyways, זאת החולצה, היא הכי פשוטה בעולם. אבל אני כל כך אוהבת אותה, כאילו כזאת, כאילו זה הלוק, אני יכולה אפילו כזה לעשות כזה ככה או משהו, פשוט לתקוע את זה, וזה עדיין נראה טוב, נכון? כאילו זו חולצה הכי פשוטה בעולם, כאילו זה הלוק, אשכרה. סתם חולצה, ג'ינס ונעליים של איפנמה. נעליים, כן. קפקפים. רגע, אני אנצל את הזמן הזה שהיא לא בבית כדי לחמם לי קומקום. אתם זוכרות שאתן בסוף כל סרטון יורדות למטה ועונות לי על השאלה היומית, נכון?
אתם, אני התחלתי לעשות את זה אתמול וכבר עניתם לי, אז אני מחכה לעוד תגובות. אני מחכה שהרבה הרבה אנשים ישתתפו בדבר הזה. אולי היום אני אעשה משחק. יש איזשהו משחק שראיתי שרץ בפייסבוק. אני לא זוכרת איך הוא הולך, אבל צריכה למצוא את זה. אם אני אמצא את זה, אז אני אעשה לכם משחק, ואם לא, אז אני פשוט אשאל אתכם איזושהי שאלה. אז כן, תרדו למטה ממש מתחת לסרטון הזה, לאזור של התגובות, תלכו ותענו לי על השאלה. טוב, לפני שכולם שואלות אותי, איפה נעמי? מה קרה? איפה היא? אז היא פה, הכל בסדר, היא בדיוק חזרה מטיול, אנחנו עכשיו בדרך להתקלח. אז אני מראה לכם אותה ממש לשנייה, כי אנחנו הולכות לחשוב לישון, נכון? וזהו, ואז אתם תראו אותה פשוט מחר יותר, כי מחר כל עד בחופש, אז אל תשכחו לחזור לערוץ שלי מחר. וטוב, אני תכף מדבר איתכם, אני כאילו נפרדת מכם, אבל אנחנו תכף נדבר. תראו, היום קיבלנו שקית עם כל היצירות של נעמי. שופר. אני מניחה שהיא פשוט סוג של הדביקה את זה, אני יודעת, לא יודעת, אולי הם עזרו לה, רוב הסיכויים שהם עזרו לה. נורא חמוד, את זה כבר ראיתם. איזה חמוד, אני לא מאמינה כאילו. וזה לב שפשוט כתבנו פה, כתבתי לה פה ברכה ל... ברכה לתחילת השנה. פה יש רימון, איזה מתוק זה יום. אני כמובן הולכת לשמור את כל הדברים האלה, זה ברור. משהו. פינת הפרגון היומי! אז אני רוצה רק לאחל לכם, לפני שאנחנו מסיימות פה את הוולוג, אני רוצה לאחל לכם חג סוכות שמח. אל תשכחו לענות על השאלה היומית, כמובן לא לשכוח. דווקא די הרבה השתתפו בשאלה ששאלתי בוולוג הקודם, אז ממש אהבתי את הרעיון. אני מאוד אשמח לדעת מה אתם הולכות לעשות בחופש, בלי שום קשר. אני אשמח לדעת, אולי זה ייתן לי קצת רעיונות למה אפשר לעשות, למרות שנראה לי כל מדינת ישראל הולכת להיות מה זה פקוקה, שאין דברים כאלה, אז לא נראה לי שנעשה משהו רחוק. מה עוד? זהו, הולך להיות ממש סופש מגניב, כי גם נעמי בבית וגם קוסטה בבית, וכמובן שאני הולכת לתעד ולצלם. אז תחזרו מחר, או כן, אני חושבת שאני אל... כן, מחר אני בטוח על משהו. בכל אופן, שיהיה לכם לילה טוב, או בוקר טוב, או יום טוב, או מתי שאתם לא צופים בזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ואני כל הזמן שוכחת לבקש, שאם במקרה אתם לא רשמות לערוץ, תלחצו על הכפתור האדום. במקרה ו... אתם לא רשמות, אז תעשו את זה. זהו, עכשיו רשמית אני יכולה לסיים את הוולוג הזה, אני מאוד מאוד אוהבת אתכן, ואנחנו ניפגש מחר. Bye.